למה כולם טוב, למה? שייר הוא מספר קודם כל על מה שקורה לכל אנשים שלו באוטובוס. הוא מספר את זה שנגיע כבר לאתר שלה, אבל ככה אפשר שכל אלה נחטפו לערבים, אפשר שכמה מהם נשרפו באוטובוס. טוב, זה אני לא אקרא. לא ניתן היה לבצע בדיקה מדוקדקת, שכן למחרת היום קוצץ הצבא את האוטובוס בגלל שנייה. שניים מן הנוסעים נראו כשהם זוחלים לבית אנטוניוס ונאספים על ידי הבריטים. כאן תקראו, הדברים מדברים בעד עצמם. אני קורא לכם את זה מתוך זה, מאנשי משוריין הליווי, בעצם המשוריין הראשון שאמרתי לכם שהוא המשוריין שמלווה, נצטוו על ידי מפקדו, כן, אשר רב, מה שאמרתי, זיזי, הם מצטווים על ידי זיזי להגיע בסחילה לבית אנטיודיוס ולהזיק עזרה. בעצם הם מצטווים להזיק עזרה שם. רב עקב מתוך המשוריין אחרי סחילתם. אנחנו לא רואים את זה מפה, אבל אם הייתי עכשיו עומד כאן במרכז הכביש הייתי כבר רואה את המקום שבו המשוריין הראשון נפגע, כן? אנחנו פשוט עומדים פה בצד לסיבה הפשוטה. להגיע בזחילה לבית אנטיודיוס ולהזיק. רעב הקו, הוא עוקב אחרי בעצם בראייה אחרי הזחילה שלהם. הערבים תוקפים עליו משם, תוקפים מהצד השני. ראו אותו מגיע לקרבת הבית, כן? הוא רואה, רק שנייה. רעב הקו אחרי הזה, מי רואה? רק שנייה, להזיק עזרה. ראו אותו מגיע לקרבת הבית ושני בריטים יצאו לקראתו פנימה. כאשר חולץ רעב, רב, אחד מהזוחלים הזה, והוא בא לבית אנטוניוס, הוא שאל את נוסנבוים, כן, ונענה שהוא נשלח להדסה. הוא שאל איפה נוסנבוים, היה שתיים, אחד רב ואחד נוסנבוים. שתיים האלה נשלחים. רב מגיע, והוא שואל שם את הבריטים, איפה נוסנבוים? הוא גם כן זכה לפה, כן, ואמרתי, זיזי רואה את שתיהם מגיעים לשם. ואולם הוא לא נמצא שם. מאוחר יותר נמצאה גופתו המבוטרת של נוסנבוים בוואדי ג'וז, וכנראה שהבריטים מסרו לידי ערבים. כן, זה הסיפור של נוסנבוים. אחד אמרתי מהחבר'ה של המשוריין מקדימה, אחד קוראים לו רעב, השני קוראים לו נוסנבוים, שתיהם זוחלים, זיזי רואה את שתיהם מגיעים, כן? רעב מגיע, שואל איפה נוסנבוים? איפה הוא? בוואדי ג'וז. חבר'ה, וזה קורה הכל ארבעה ימים, לא ארבעה ימים, איזה שבוע לפני שלוקחים ארבעה חבר'ה גם כן של האצ"ל שהיו גם כן בשייח ג'ראח, מורידים להם את הנשק, שמים אותם הבריטים בשער הפרחים ומוציאים אותם שם בשער הפרחים ונוסעים משם. זהו, פשוט לוקחים להם את הנשק, מורידים אותם בשער הפרחים ואתם יודעים כבר, אנחנו אנשים עדינים, אני לא אתן את התיאורים בעצם איך מוצאים אותם ומה מוצאים מתוך אותם הארבעה הזה. אז כנראה שגם פה בשיירת הדסה קורה את הדבר הזה, דבר איום ונורא. הבריטים באמת, יש הרבה גם דברים טובים שאפשר להגיד על הבריטים במקומות מסוימים, כן, אבל פה במקומות האלה ומה שקורה כאן בשיירת הדסה קורה דבר מחפיר. אז אנחנו לא עושים רק את הסיור הזה כמו שאמרנו, אנחנו לא מדברים רק על ערבים. באמת היום ששארנו מזמור לאסף, כן? גם אשור נלווה אליו, אימם, אדום ואדומים, באמת יש פה אפשר להגיד שיתוף פעולה סמוי, אפילו במקרה הזה כשאני רואה, זה הפעם הראשונה שאני יכול להגיד לכם שאם זה נכון, שמי שאומר את זה דרך אגב, יצחק לוי, שבעצם היה שם באותו סיפור, הוא נמצא שם במטה, הוא נמצא שם בשטח, ולא הבאתי לכם קטעים, כן? שהייתי גם יכול להביא לכם מאורי מילשטיין שגם מספר, אבל הוא לא היה שם בשטח, כן? אני מספר לכם מאחד שהיה שם נמצא שם בשטח, כן? הוא הביא את לוצקי שהיה ברתק בשביל למנוע איתם. אז הנה, זה הבית הזה, זה הבית של שגרירות הבריטים, מפה הם מגיעים, מפה שולחים אותם, את נוסנבוים, ואנחנו נגיע לאנדרטה. רק עוד הערה אחת? כן, בטח, אני עוד פעם. עכשיו אני לא נתתי הערות לאף אחד, אני בכיף אשמח הערות וכל מיני דברים כאלה, תרגישו זה, כן. מילשטיין מדבר על זה שמגיע לפה טנדר ירוק עם פצועים, מגיע לבית אנטוניוס, טנדר כנראה ערבי עם פצועים, וטורקים להם את הדלת, לא מוכנים לקבל אותם בפנים.
הבריטים? הבריטים, ההנחה הוא מדבר על יותר, נכון. ההנחה היא שהפצועים האלה, הרי חסרים גופות, לא כל הגופות... 28 גופות חסרים. לא התגלו בכלל? 28 גופות חסרים. אנחנו נדבר חסרות? סליחה. אני בזור שוטף, אל תזה, זה קורה לי הרבה. מה? חסרות. וההנחה היא שכנראה בבית קברות באזור שער האריות. בשער האריות, האמת היא, היה בג"ץ ב-92 על העניין הזה, כמו שאת מספרת. אז היה את אהרון ברק, כמובן. והזה של הוואקף אמר, אני מוכן שתפתחו, בתנאי שקודם כל תלכו לבית הקברות בסנהדריה, תפתחו שם, תיקחו את כל ה-DNA, ורק לאחר מכן נבוא ונפתח ונראה מה נמצא. אז איכשהו ניסו לאחד את המשפחות, ניסו לאחד בשביל לעשות את הדבר הזה. בסופו של דבר המשפחות התאחדו בשביל להסכים לעניין הזה, לפתוח את בית הקברות בסנהדריה. אבל בג"ץ, חוץ משתי משפחות, שתי משפחות התנגדו, אתה אומר? אוקיי, ובסופו של דבר פסלו נגד הדבר הזה. עד היום זה לא בוצע. כנראה שהם נהדרים, כנראה שהם ליד שער האריות, 28 אנשים. המצב כל כך קשה גם כי הבריטים בסופו של דבר, יום אחרי זה, פוצצו את האוטובוסים. פוצצו את האוטובוסים עם השרידים, עם כל הזכר של כל מה שהיה שם. האמת היא, אני גם מבין למה הם עשו את זה. מה הסיבה שאתה פוצץ את האוטובוסים? להשמיד, הראיות היו נוראיות, המצב היה מחפיר. חבר'ה, 1:30 בצהריים, הערבים מגיעים לשיירה. זה נקודת המפנה. 1:30 בצהריים, בואו נלך ל... 4 שעות אחרי התחלה, הערבים מגיעים לשיירה.